איזה יופי. עוד מעט היום הזה מגיע. היי, שלום, מה שלומכם? תראו, לפי הלוח, עוד מעט היום הזה מגיע. זה לא לוח שנה רגיל. אתם יודעים איזה לוח זה, נכון? לוח ספירת העומר. אנחנו סופרים 50 יום כדי להגיע אל היום המיוחד הזה, כדי להגיע... מה פתאום? מה, אל החופש הגדול? לא, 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 לא. ביום הזה אנחנו הולכים לקבל מכונית על שלט. לא, לא. תנסו שוב. נו. ספרי קומיקס? זה קשור לספר, אבל לא, לא ספרי קומיקס. נו, נו. מה? ספר בישול? אני בכלל לא יודע לבשל. פעם אחרונה שהכנתי ביצת עין, יצא לי ביצה סינית. כן, ביצת עין סינית. אני לא יודע לבשל. היי, נריה. מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? מה אתה עושה פה? מה אתה מחפש? אני רק מחפש את הספר תורה, הכסוף הקטן שלי. ספר תורה או חומש? לא, לא, ספר תורה. נריה, גילית להם. מה? לא חשוב. למה אתה צריך את הספר תורה? אני רוצה לקרוא בו בחג השבועות את 10 הדיברות. בחג השבועות לקרוא את 10 הדיברות מתוך ספר התורה? כן. וואו, זה רעיון מצוין. תודה. אם אני אמצא את ספר התורה, בשמחה אתן לך אותו. אני לא יודע איפה הוא, אבל בהצלחה בחיפושים. תודה רבה. שמחה צדיק. ביי. איפה ספר התורה שלנו? נריה גילה לכם. לא פייר. לא נורא. אבל באמת, לחג הזה חיכיתי. חג השבועות. החג שבו היה מתן תורה. אנחנו סופרים 50 יום. 50 יום כדי לקבל את התורה. אתם יודעים למה התורה כל כך חשובה? בואו ואספר לכם. רוצים לי שנצא לאיזה טיול קצר? יחד איתי. 1, 2, 3. וואו. איזה יופי. וואי. מה זה, גשם? זה מפל מים. תראו, וגם שם יש מפל. איזה עולם יפה בראת, ריבונו של עולם. בואו ניכנס פנימה. וואו. תראו את הפיל. ואת הפרפרים היפים. כל כך יפה כאן. אופס, נראה לי שניקח פה שמאלה. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. וואו, איזה מקום יפה, איזה מקום מיוחד. תראו, אפילו הספקתי לאכול בננה. לא, לא, זה לא בננה, זה רק הקליפה. אתה רוצה את הקליפה? קח. בואו נעבור למקום אחר. 1, 2, 3. הקוף לא הגיע במקרה, נכון? איזה ים יפה. תראו איזה ים יפה ברא הקדוש ברוך הוא. זה הים גדול ורחב ידיים. אתם יודעים? בתוך הים יש המון יצורים חיים, עולם שלם. יש שם דגים, קרישים, ואפילו צבי ים. מה אתם אומרים? ניכנס לתוך הים? אני לא כל כך רוצה להירטב. רגע, יש לי רעיון. וואו, הנה, יופי. עכשיו אני מוגן. בואו ניכנס לתוך הים.
עולם נפלא בראת לנו, ריבונו של עולם. איזה פלא עצום. רק רגע. זהו. היה כל כך נפלא, אבל אני כבר מתגעגע לחדר. אני גם כל כך צמא, אחרי כל המים האלה שראיתי, אני רוצה לשתות. בואו נחזור חזרה לחדר. 1, 2, 3. יופי, חזרנו. כמה אני צמא. עכשיו, מה שאני צריך זה בקבוק מים. יופי, מצוין, בקבוק. ואני צריך גם כוס. מצוין. עכשיו יש גם כוס. ונמזוג. כל כך צמא. לא שתיתי כבר הרבה זמן. עכשיו, אני אשתה. רגע. מותר לשתות בלי ברכה? חס ושלום. הקדוש ברוך הוא אמר לנו לשמור על העולם. ולהודות לו על כל מה שהוא ברא. זה כתוב בתורה. בתורה הקדושה שהוא נתן. אז אני אברך, ואתם אל תענו אמן. כי אתם רואים אותי רק במסך. אז אל תענו אמן. בסדר? ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. איזה מים טובים ברא השם. ובכלל, את כל העולם הזה. את כל העולם הנפלא והטוב הזה שהשם ברא. תודה ריבונו של עולם על כל הניסים, על כל החסדים, על כל העולם הטוב הזה. ואתם יודעים איך שומרים על העולם? מקיימים את התורה ושומרים את המצוות. כן, כך שומרים על העולם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם היפה הזה, אז הוא אמר, אם עם ישראל יקבלו תורה, אז כל העולם הזה יישאר, ויפרח, ויצמח, ויתפתח. אבל אם חס ושלום, עם ישראל לא יקבל את התורה, אז כל העולם היפה הזה ייהרס, ויחזור חזרה לתוהו ובוהו. אנחנו צריכים לשמור על התורה, צריכים לקיים אותה, וכך גם לשמור על כל העולם. ותורה כל כך חשובה, אולי גם הגויים בסוף ירצו, והם יגידו, מה זה? למה אנחנו לא קיבלנו את התורה? אז מה עשה השם יתברך? הוא עבר עם, ועוד עם, ועוד עם של הגויים, ושאל אותם, אתם רוצים את התורה? רגע אחד. השם שאל אותם אם הם רוצים את התורה? אבל אולי בסוף הם ירצו. מה, ואנחנו עם ישראל לא נקבל את התורה? מה נעשה בלי התורה? אל תדאג, בסוף עם ישראל קיבל את התורה. קורונה, אצלי בחדר. רגע, אל תתקרב. רגע, שנייה אחת, מסכה. מה אתה או את עושים בחדר שלי? תרגע, אני לא קורונה. מה? אז מי אתה? אני שליטה. מה? שליטה. שליטה? אבל שליטה זה שיחיה לאורך ימים טובים, אמן. ואומרים את זה בכלל לרבנים. מה הקשר שליטה? נכון, אבל מה שאתה אמרת זה שליטה עם ט'. אני שליטה עם ת'. ומה זה אומר? זה גם ראשי תיבות. שלא יודעים, תשאלו אחרים. שלא יודעים, תשאלו אחרים. מעניין. רגע, אז למה אתה נראה כמו קורונה? שאלה נפלאה. כי גם בתקופה המבולבלת הזאת היו הרבה שאלות. מה מותר ומה אסור. וזה מזכיר את התפקיד שלי, לענות על שאלות לבורות. חוץ מזה, אחד השבועות עם ישראל ממלכת השם ומקבל את תוצאותיו. אז גם אני מזכיר את ממלכת השם. כי קורונה זה כתר. נכון. מעניין. רגע, אז אתה יכול לענות לי על השאלה? מה? עם ישראל בסוף כן יקבל את התורה? בטח! שאר העמים לא הבינו כמה יקרה וחשובה התורה הקדושה, לכן הם ויתרו עליה. תחשוב על ילד קטן, אם הביאו לילד יהלום וגם במבה, למה הוא יבחר? נראה לי שהוא יבחר ביהלום. בבמבה! בבמבה. כי הוא לא יודע מה זה יהלום. אז גם עם ישראל הוא הבין שהתורה היא כמו יהלום, אז הוא בחר ביהלום. בדיוק. וכל הגויים בחרו בבמבה. תודה רבה. איך אמרת קוראים לך? שליטה.
שליטה, כן, כן, שליטה. תודה, שליטה. בשמחה, להתראות. להתראות. וואו, רגע, אז... זה היה מדהים. אף פעם לא ראיתי את היצור הזה. הוא ממש היה נראה כמו קורונה. נלחצתי. לא, זה אפשר לשים בכיס חזרה. אני כל כך לא אוהב את המסכה הזאת. מעניין השליטה הזה. אבל אולי יותר מעניין מתן תורה. הרגע המיוחד הזה. אולי נחזור לשם. אולי נחזור אחורה בזמן. אתם זוכרים גם שחזרנו פעם שעברה בזמן? אבל הפעם נחזור יותר רחוק. ממש רגע לפני מתן תורה. נפתח את מנהרת הזמן. מה אתם אומרים? יאללה, בואו ננסה. זוכרים? בשביל לפתוח את מנהרת הזמן, אנחנו סופרים אחורה. לא 1, 2, 3, אלא 3, 2, 1. בואו ננסה ביחד. 3, 2, 1. יואו! הנה מנהרת הזמן שלנו. אז בואו נחזור לאחורה. ממש לעבר. נחזור רגע לפני מתן תורה. להתראות. וואו. זה היה מסע ארוך. הגענו למדבר. חושך. אבל איפה בני ישראל? איפה כולם? יש פה ילד. ילד? מה? בוא רגע. מה? תגיד, איפה כל בני ישראל? איפה כולם? הם ישנים. ישנים? כן. למה הם ישנים? אחרי 3 ימי הגבלה לקראת מתן תורה הם התעייפו. 3 ימים של... מה זה? הכנתם את עצמכם לקראת מתן תורה? כן. מה עשיתם? טבלנו את עצמנו, תלינו כביסה. וואו. רגע, אתה לא התכוננת? אני? אני לא מפה. בטח שאתה מפה. כל עם ישראל כאן, כל הדורות כאן. כל עם ישראל? כן. מה זה? לא, זה מתחיל. מה, הולך לרדת גשם? לא. אז מה? מה זה כל הרעמים? מה זה כל הברקים? מה זה? מתן תורה מתחיל? איזה רעש חזק! איזה רעש חזק! רעש של שופר! אני לא עובד בזה! וואו! מה זה היה? קולות! רעמים, ברקים, קול שופר! כנראה שאי אפשר לחזור אחורה לזמן של מתן תורה. כמה חבל. רגע, אולי אנחנו כן יכולים להשתתף במעמד הזה. בבית הכנסת. כשכולנו נהיה בבית הכנסת בחג השבועות. נשמע מהחזן את קריאת התורה, את 10 הדיברות. ולפני זה, בלילה, נלמד את התורה הקדושה. נהיה ערים בלילה. ונתקן את המעשה של בני ישראל שהם נרדמו לפני מתן תורה. ובחג השבועות נאכל גם מאכלי חלב. וואי, איך אני כל כך אוהב מוקרם. וגם פיצה וגם טוסט. אבל לא בגלל זה אנחנו אוכלים מאכלי חלב, בגלל שהתורה נמשלה לחלב, כמו תינוק שנולד. מזל טוב. מה האוכל שלו? חלב. הוא צריך את החלב כדי לחיות. כך גם אנחנו צריכים את התורה כדי לחיות. דבש וחלב תחת לשונך, תורת השם תמיד בפיך. התורה היא חיינו ואורך ימינו. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה. נריה, מה שלומך? בסדר, אני רואה שיש לך גם ספר תורה. כן, ברוך השם. ואני רואה שגם אתה מצאת את הספר שלך. כן, אבל אתה יודע מה? כבר גדלתי.
אני אביא אותו למתנה לאחי הקטן עדיאל. וואו, רעיון יפה. משה קיבל תורה מסיני, מסר אותה לישוע. מה, כמו המשנה? כן. אז בוא נשאיר אותה. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. היי, חג השבועות, חג השבועות. יש לי מלא שאלות לשאול על חג השבועות, אבא. שאלות על חג השבועות? כן. תשאל את שליטה. את מי? שליטה. עזוב, סיפור ארוך ומעניין, אבל לא מעניין כמו מעמד הר סיני. וואי אבא, הלוואי והייתי שם במעמד הזה. רק הייתי יכול לראות טיפה מזה. את מעמד הר סיני? כן. תראה, אנחנו לא יכולים לחזור אחורה בזמן כדי לראות את מעמד הר סיני, אבל אנחנו יכולים לקבל את התורה כל יום מחדש. אנחנו יכולים לחיות בהווה את מתן תורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה השם נותן התורה. רגע, אז אולי נתכונן כבר לחג השבועות. כן, אני בדיוק אלך להתארגן. אז רגע, שנייה, אני אבוא איתך רגע. שיהיה לכם חג שבועות שמח. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה.